כל הרעש שלי, אתם יודעים שאני לא אוהבת לעמוד פה. אני משם יכולה לצעוק. קודם כל, באמת, תודה רבה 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 לכל אחד ואחת. בכל דרך שהיא תרמו לי המון. באמת, תודה לאל. תודה לאריה, שהעביר את הכל עם הרגיעה שלו והשלווה האינסופית. ותמיד עם המון מרץ וקומו תתנערו. אני רוצה להזכיר גם את קרין, שגם כן העבירה איתנו חלק מהקורס, וזה היה גם, זה היה טוב וזה היה ממוקד וזה היה אחלה. תודה גם לה, על פי שהיא לא פה. אני הגעתי ל-NLP כי שמעתי עליו כבר בעבר, ידעתי ממנו מעט. אני חושבת שזה כלי מאוד מאוד חזק לחיים, בכלל, ובעבודה בפרט, כאילו מי שמטפל, כי זה תהליכים מאוד מאוד קצרים, מאוד מאוד ממוקדים, ועושים את העבודה מאוד מאוד מהר. וככל שמתאמנים בהם ועושים אותם, נוכחים לדעת כמה הם חזקים וכמה הם טובים. עכשיו אני לא אפסיק לדבר לעולם, אז כדאי שתעצרו אותי. תודה רבה. אבל אני אתן לכם חוויה שהייתה לי השבוע עם הבת שלי דווקא, שדיברנו על זה, היה אספת הורים, ואמרתי, תשמעי, את צריכה להקשיב יותר, ואמרתי, אמא, אני לא יכולה. כל מי שמפריע לידי, אני לא מצליחה להתרכז. ואז לקחנו את ההפרעה הזאת שקשה לה להתרכז. והעברתי אותה לטלוויזיה, שאם היא רואה טלוויזיה, אז היא מצליחה להתרכז בטלוויזיה ולא לשמוע שום דבר, ועשינו קורס על זה. ויום למחרת שהיא הגיעה, אז היא אמרה לי, למדתי עם המורה אחוזים, ועשינו דברים, אמרתי לה, וואו. אמרתי לי, כן, דמיינתי אותה בתוך טלוויזיה. אז היא הסתכלה על המורה בתוך טלוויזיה, ואז היא יכלה להתרכז ולהתעלם מהשאר. אז גם עם ילדים זה נפלא, הדמיון שלהם עובד נהדר, הם זורמים עד אינסוף, צריך להיזהר לא לקחת את המקומות שלא נדע להחזיר אותם. אבל בסך הכל אחלה. תודה רבה רבה רבה. Go!